need that cash. בפעמים הקודמות קראנו את הסלוק ה-27 ו-28, שב-27 הוא מתאר Yearning for freedom is the desire to free oneself. הכמיהה לשחרור זה הרצון לשחרר את עצמך. לשחרר את עצמך זה אומר את מי שאתה חושב שאתה, שזה למעשה לשחרר את התודעה. כי התודעה היא היחידה שגבולה, כי מי שאתה באמת כבר משוחרר. כן? התודעה בעצם היא אשליה, והיא קבלה את עצמה בסבך הדמיונות של עצמה. אחרי זה הוא עובר לסלוק הבא, ב-28 הוא אומר, גם אם אותה כמיהה לשחרור היא בעצם חלקית או עצלה, מה שיגרום לאותה כמיהה להתחזק זה החסד של גורו, שבעצם מישהו שמקנה השראה, ידע, והיכולת לוותר, זה אומר להפסיק להיצמד לרעיונות, שכמובן בסלוקות קודמות הוא מדבר הדרך שבה התודעה תפסיק להיצמד למחשבות, לאמונות, וזה שהיא תראה את הפגמים שלהם. אם התודעה לא תראה את הפגמים שלהם, היא חושבת שהיא משיגה משהו כתוצאה מזה, היא לא תפסיק להיצמד לזה. ועכשיו הסלוקה הבאה, שזה סלוקה 29, הוא עובר לנושא אחר, ו-in his case, verily, whose renunciation and yearning for freedom are intense, calmness and other practices have really their meaning and bear fruit. מכיוון שבסלוקות הקודמות, אם מישהו יקשיב לביבק הקודמת, להקלטה, פה הוא מדבר, במידה והוויתור, in his case, verily, whose renunciation and yearning for freedom, הוויתור והכמיהה לשחרור היא אינטנסיבית, היא חזקה. Calmness and other practices have really their meaning and bear fruit. זה אומר, calmness, תכף נסביר עוד פעם מה זה calmness, רוגע ותרגולים אחרים, יש להם בעצם, הם יכולים לשאת פרי. קמנס, כשהוא מסביר מה זה, זה גם תודעה שהיא בהירה, ואם נפתח את זה עוד פעם, בסלוק 22, the resting of the mind steadfastly on its goal, שזה בעצם העצמי, המנוחה של התודעה בתוך עצמך, אחרי שהתודעה לא נצמדת למחשבות, על ידי שהיא רואה כל הזמן את הפגמים בהיצמדות של המחשבה, זה מה שנקרא קמנס, רוגע. זה בעצם שהתודעה תשומת לב על השקט, על הדממה. אז אם נחזור,
פה הוא אומר, ברגע שיש ויתור, ויתור כתוצאה מראייה של הפגמים, ויש את הכמיהה האינטנסיבית לשחרור, מה זה אומר? לשחרר את התודעה מכבליה, מהכבלים הדמיוניים שהיא יצרה לעצמה. הקאמנס, בעצם שהתודעה מעוגנת בשקט, ותרגולים אחרים כמו הבדלה, ריכוז וחקירה לתוך עצמך, אז הם יכולים לשאת פרי. Okay. עד כאן יש משהו, שאלות לגבי זה? אז בסלוקה הבא 30, where however this renunciation and yearning for freedom are torpid, their calmness and other practices are as mere appearances, like water in a desert. אז בעצם גם בסלוקות הקודמות הוא נותן מצב, והוא נותן את המצב ההפוך שלו. אני אתן דוגמה. בסלוק ה-27 הוא אומר, מצב של רצון להשתחרר, לשחרר את התודעה מההזדהות של, שהיא מזדהה ומאמינה שהמחשבות הן אמיתיות, וברגע שהמצב הזה הוא עצל או חלש, מה יחזק את זה? פה בסלוק הזאת שהתחלנו הוא אומר, אם הוויתור והכמיהה לשחרור הן חזקות, אז תרגולים ומנוחה בתוך עצמך יישאו פירות. בסלוקה הזאת הוא אומר, however, אם הוויתור and the yearning for freedom are torpid, והכמיהה לשחרור היא חלשה, עצלה, their calmness and other practices are as mere appearances. זה אומר, תרגולים שונים והמנוחה של התודעה בשקט הם כמו, הם רק מופע, הם לא יישאו פרי, like water in a desert, כמו מיראז'. אז בעצם אם נפנים מה הוא אומר פה בסלוקה הקודמת ובסלוקה הזאת, מה אתם רואים? נותן פתרון, ואז אם הפתרון הזה לא עובד, כנראה שהתרגול לא יעבוד. זה נראה כאילו משחקים במשחקים. נכון. זה משהו שחוויתי היום. מה שרציתי לשתף מקודם, שתודעה פשוט השתוללה, והיא צחקה עליי, בכדי שאני חושבת שאני מדמיינת שטוב, טוב, נורא שקט, אז זה בסדר, חכה לך אחר כך. ממש, זה היה... ממש ראיתי את התעתוע. זה ממש ככה, שאי אפשר, כשהתודעה משתוללת, אי אפשר להיות בשקט. אני לא הצלחתי. טוב, השקט נמצא והתודעה משתוללת בתוך השקט. כן, אבל היא... היא מזוהה עם המחשבות של עצמה, כאילו הם... נכון, אבל היא משחקת גם עם השקט. היא לא יכולה. לא, אני מתכוונת, היא משחקת עם הרעיון של השקט. זה בדיוק העניין, שהשקט הופך להיות רעיון. הוא לא הופך להיות המהות. כל עוד זה רעיון, זה לא שקט. בדיוק. אז אוקיי, עוד מישהו רואה? אז אני רק אחזור על זה. ברגע שיש ויתור וכמיהה לשחרור, היכולת של התודעה שהיא בהירה ותרגולים, יישאו פרי. פרי זה אומר, התודעה תתיר את עצמה מההזדהות של עצמה. מתי זה לא נושא פרי? כשאני מאמין שהמחשבות הן אמיתיות. כשאני בעצם בתגובתיות למה? למשהו שנראה לי אמיתי, שזה תמיד איזה מחשבה. ברגע שאני רגשי, רגשי זה אומר תגובתי, כי אני מאמין ונותן משמעות לאיזה רעיון, נכון? אחרת אני לא אהיה רגשי. וכרגע אני אתייחס לרגשות שהם שליליים. כן?
כמו כעס, כמו תסכול, כמו חוסר סובלנות, כמו קנאה, כמו מלחמה פנימית, כמו פחד, כמו עצב, כן? זה הכוונה לרגשות. כי הרגשות השליליים הם המקום הראשון שאיתם עושים עבודה, כי הם הכי דחוסים, הם הכי גשמיים, כי הם כתוצאה מזדהות עם מחשבות, נכון? גם הם יוצרים כבדות, קיבוץ, סגירות, אז מה הייתה השאלה? מה זה הפרי? הפרי זה התרה של היעדר הזדהות, זה כתוצאה מהעבודה. רק נניח התודעה עושה עבודה, רק היא לא ראתה את הפגמים, היא לא תוותר, אז היא עושה עבודה, ובמקומות שלו היא נצמדת ונותנת משמעות לרעיונות, והיא מאמינה שזה אמיתי. או במקומות שהיא רוצה להיות צודקת, או חושבת שמשהו באמת חשוב, שם היא לא תחקור. שם היא גם לא תנוח, היא תמשיך להיות בתגובה. היא לא רוצה לראות את האמת. וזה מה שהוא מתכוון, שאז הרוגע הוא רק מופע, זמני, זאת אומרת? לא יהיה באמת רוגע, כי התודעה לא ממוקדת. כשהוא אמר רוגע, הוא דיבר על the resting of the mind steadfastly on its goal, באופן יציב. כשהתודעה נצמדת לרעיונות, היא לא נצמדת באופן יציב, היא כבר נע, קופצת בתגובה, זזה, בעצם חולמת. מה שהוא אמר בסלוקה השנייה שקראנו היום, זה שאם בתודה אין בה את הנחישות בעצם, או שהיא עצלה, אז קמנס יהיה רק פימנס, או יהיה כמו מירש, כן. לא בטוחה שבאת. בעצם זה שני דברים. ויתור, כתוצאה מראייה של הפגמים, זה אומר, ויתור זה לא דבר שקורה, כשעושים, זה דבר שקורה. כשאני רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, מה קורה? התודעה לא נצמדת עליה. אז קרה ויתור, נכון? וזה כתוצאה מכמיהה לראות את האמת. אם אין את הויתור ואת הכמיהה הזאת לשחרור, אם היא עצלה, קמנס, הרוגע הזה, ותודעה בהירה, וכל התרגולים האחרים, הם יהיו רק כמופע, הם לא יהיו באמת, הם לא, הם כמו מיראז', זה כאילו יעבוד, רק זה לא, זה לא מספיק. רגע. גם אם נראה, הרי ויתור, בואו רק נעשה סדר ונבין, ויתור זה אשליה. אין באמת ויתור,
רק בגלל שאנחנו מדברים על תנועה בתודעה, נכון? התודעה מתירה את עצמה, זה אומר היא בתנועה חזרה לנוח בתוך השקט, בתוך עצמכם. אם נסתכל על תנועה, אין התקדמות אם יש הצמדות. מה זה אומר? אם אני אקח עכשיו מצב, רגל אחת, ואני עושה צעד, והרגל הזאת היא דבוקה. לא משנה כמה אני אזוז עם רגל אחת, כל עוד זאת היא דבוקה, אין התקדמות. רק שהיא תשתחרר הדבק שם, זאת תשתחרר, היא תוכל להתקדם. נכון? תראו על כל תנועה, גם על מה שנדרש בשביל שהתודעה תנוע חזרה ולא תצמד להתניות שלה. זה אומר, היא לא יכולה להמשיך להצמד ולבטל. אז בשביל שתנועה תקרה חזרה, יש לוותר על כל מיני רעיונות. וגם מה שקורה... אתה אומר כל מיני, אתה מתכוון לכל מיני או להכל, כי רעיון... זה להכל. רעיון יכול גם לפתוח את התודעה, כמו. את המודעות, למודעות. הסיבה שנתתי כל מיני רעיונות, כי אני מצביע על רעיונות שתוקעים את התודעה. מה זה אומר? אני נצמד לאיזה רצון מסוים, והרצון הזה מעבר אותי ולא מאפשר לי לעבור איזה תהליך, כי אני רוצה תוצאה מסוימת. ואני נצמד עד שאני לא אראה את הפגם הזה, התודעה מספרת לעצמה כל מיני סיפורים, ממציאה, מצדקת, מוצאת מפני ומכיוון, רק בשביל לספק את רצונה. זה אומר להמשיך להיצמד לאותו רעיון או אמונה. כן? ויתור זה אומר אני רוצה להיות צודק, רק אני רואה את הפגם ואני לא לוקח פעולה לזה, ואז קורית הבדלה. מי רוצה להיות צודק? אני. האם זה בכלל מי שאני? זה לא מי שאני. ברגע שקורית את ההבדלה הזאת, אני לא יותר עכשיו לוקח פעולה או מנטלית, או ורבלית, או פיזית. ויתרתי, לא? או נניח אני רוצה לאכול משהו, ויש בי רצון לאוכל אחר, אז אני רואה את הרצון הזה, ואני או שואל שאלה או לא לוקח פעולה, ואז הרצון עלה, השלים את עצמו, נעלם, לא נלקחה פעולה, ויתרתי עליו, לא? זה ויתור. אז בעצם יש הבדלה בין הרצון לבין המחשבות לבין כאילו האני מתכנס לו צד אחד יותר פנימה. אוקיי, בין עדיין, יציאה החוצה לפנימה. אבל זה עדיין לא אומר שאני אגיע למצב של ללא מחשבות. זה לא השאיפה. בעצם ככל שהתודעה תנוח בשקט, השקט כבר נמצא, זה לא דבר שאת הולכת להגיע אליו, אלא אם את חושבת שאת התודעה. ברגע שאת חושבת שאת התודעה,
את אומרת, אני אגיע לשקט, למרות שהיא נעה בתוך השקט. כן? זה הדג שוחה בתוך האוקיינוס, הוא אומר, אני אגיע לאוקיינוס. ואז הוא אומר, אני אגיע ליעד. באוקיינוס הוא אומר, יש, אני יכול לשחות עד ניו יורק. לא. אז אני, או אני אשחה עד לסן פרנסיסקו, או שאני אשחה עד לנמל תל אביב. אם אני אגיע עד לנמל תל אביב, אני הגעתי לים. כן? הים זה את, הדג זה התודעה. היא, התודעה, לא תגיע לשקט. היא לא יודעת מה זה שקט. רק היא תפסיק להזדהות עם המחשבות ותאמין שהן אמיתיות, פשוט המחשבות. אין להם כוח יותר, ואז השקט מגלה את עצמו. מתגלה. אז השאלה אם המטרה היא שהשקט יהיה כמה שיותר במצב הזה? אי אפשר לעשות את זה מטרה, אפשר רק להתיר. אז שנייה, באותה אנלוגיה, אז בעצם הדג לא משנה לאן הוא שוחה, אין לו בעצם מטרה להגיע אליה, הוא שוחה, הוא כבר נמצא בים. נכון. נכון? נכון. אז הוא פשוט שוחה, זה לא שהוא מפסיק לעשות פעולות, כאילו הוא לא מפסיק לשחות, אבל אין לו הצמדות לאן אני צריך להגיע לשם כדי... נכון. רק הדג מה קורה? הוא שכח. שכח מה? את האוקיינוס. כן. הוא שכח כן. בעצם שהוא לא נפרד מהאוקיינוס. ואז הוא בעצם מזדהה, מזוהה עם עצמו, גם כנפרד מהאוקיינוס, וגם שהוא אוקיינוס. הוא מבולבל, כן? והוא לא. כן, התודעה שכחה מי אני, והיא גם חושבת שהיא יודעת, כאילו היא יודעת מי אני. כי היא אומרת, אני יודעת שאני הרעיונות והאמונות, אז אותה ידיעה היא כתוצאה מהמקום. אי אפשר עם התודעה להשיג שקט, רבותיי. התודעה לא חובה שקט. לא, היא לא יודעת מה זה. זה שאתה אומר, התודעה נחה בתוך השקט. אז היא נעלמה באותו רגע. אז בעצם אנחנו רוצים רק לזהות שהשקט הזה קיים. לא. גם לא? לא. זה לראות ש... כל מחשבה היא לא אמיתית, וזה שחושב את המחשבות זה לא אני. שאין לי שום קשר עם זה, ואני לא במערכת יחסים עם זה. זה אומר, אין הזדהות עם זה, אז המצב הטבעי של ההזדהות עם עצמי מתגלה או נמצא, נשאר. יכול להיות מצב שאני נמצאת בשקט, מהבוקר, עד הבוקר, לא. עד ההמשך. לא, לא, לא יכול להיות מצב כזה. לא, את השקט. כן. בכל מצב. נכון. ואז התודעה רק מזוהה עם המחשבות ומאמינה שהן אמיתיות, והיא זאת שחושבת. זאת שעושה את הפעולות, וזאת שחובה את החוויות, וזאת שחושבת את המחשבות, וזאת שמאמינה את המחשבות שהן אמיתיות. וזאת שבתגובה, וזאת שיש לה העדפה, וזאת שנמשכת ונדחית. העבודה היא עם זה. זה ברור. זה ברור. הדגש הוא על השקט שאני ידע שהוא ישנו. אולי הדגש הוא שזאת שחושבת שתדע שהיא שקט, זה לא מי שהיא, והיא לא השקט. הדגש הוא על זאת שחושבת שהיא יודעת שיש שקט, שהיא לא את, והיא לא השקט. זה, כי זה בדיוק הפוך. המחשבה חושבת שהיא יודעת מה זה שקט. המחשבה חושבת, אוקיי, הבנתי.
זאת שחושבת, היא לא השקט, והיא לא תדע את השקט, וזה לא משעה. אבל תמיד תהיה קיימת התודעה, נכון? כאילו, אתה אומר התודעה, אתה נוח בשקט, אבל היא לא יכולה להישאר שם כל הזמן. נכון. אז היא נחה, ואז כשהיא לא נחה? היא בתנועה, ואז אם אין הזדהות איתה, כמי שאת, או היא לא נראית אמיתית, אז את חווה את הממשות. למרות שהתודעה... בתנועה. מאוד חשוב שהסרט יפסיק בשביל שהמסך יתגלה, נכון? כי אם הסרט ימשיך והמסך לא מתגלה, מה שקורה, גם אם אני יודע שיש מסך, זה רק הבנה אינטלקטואלית. אני לא רואה, לא חוויתי, לא ראיתי, זה לעולם לא נגלה שיש מסך. עכשיו זה פרדוקס, נגלה למי? המסך הרי מגלה את עצמו רק לעצמו. בגלל זה פה המילים הן נגמרות, עד כאן אפשר להגיע. המסך מגלה את עצמו לעצמו, והטבע האמיתי של מי שאני זה המסך. כן? והסרט רק הסתיר על המסך. רק הסרט הוא היה מה שנראה אמיתי, ופתאום מה שנשאר זה האמת, זה המסך עצמו. כשהסרט מוקרן ובוחנים את הסרט, הולכים וניגשים ונוגעים בסרט, ואז חווים שיש רק דבר אחד שהוא מוחשי, שזה המסך, לא הסרט. אז שני הדברים האלה נדרשים, גם לבחון את המחשבה ולראות אם האמיתי, ואז רואים שמה שלא אמיתי זה המחשבה, שזה הסרט, ומה שממשי הוא המסך. וכשהסרט נגמר, או מפסיק לרגע, מה שנשאר זה המסך. ואז רואים שלא מתקיימת מחשבה בלי השקט של עצמך, שזה הבסיס להכל. הוא לא משתנה, הוא נמצא כשיש מחשבה, והוא נשאר גם כשאין מחשבה. זה אומר הוא לא תלוי במחשבה. נדרש לראות או לחוות את שני המצבים האלה, הניואנסים האלה. אני רוצה לשאול, מי זה שמתבונן במחשבות? כי עכשיו שבדקתי את זה, זה לא היה נראה לי שזה השקט מתבונן במחשבה, כאילו התודעה מתבונן במחשבה. נכון. אז המתבונן עצמו הוא התודעה? המתבונן זה עוד זה מצב תודעתי. הסיבה עכשיו זה מתעתע, כי יש לנו רק מחשבה אחת ברגע נתון אחד, נכון? אז מה, יהיה מחשבה ויהיה גם מתבונן במחשבה? אז זה שתי מחשבות, לא? רק אין שתי מחשבות. בתוך כל מחשבה יש תופס, נתפס ותפיסה. זה אומר יש משהו שרואה את המחשבה, במחשבה עצמה. כמו העין, בתוך העין יש את החפץ שנתפס, יש את העין שתופסת ויש את תהליך התפיסה. הרי החפץ שנתפס על ידי העין, אם נוציא את העין, אין את החפץ. זה אומר שהחפץ שנתפס בתוך העין, הוא נמצא בתוך העין. זה אומר שבתוך העין יש תופס, נתפס ותפיסה, שהוא נתפס במחשבה, ובמחשבה זה אותו מבנה. תופס, נתפס ותפיסה. לכן כשיש מתבונן במחשבה, זה עדיין תודעתי, זה לא המצב ההווייתי של מי שהיה. זה מצב ההווייתי של מי שאני לא קשור לכלום, ולא מגיב לכלום, ולא... נכון, אמת. זה תיארת מצב שהוא חופש מוחלט. לא קשור לכלום. לא קשור, זה אומר לא קשור לשום מחשבה.
לא מושפע מכלום, זה אומר לא מושפע משום מחשבה. הוא לא מגיב לשום דבר, זה אומר המחשבה, אני מגיבה למחשבות אחרות שהיא לא אוהבת, ככה היא סובלת, נכון? חופש. שזה הטבע של מי שאת באמת. זה המצב הטבעי. אנשים אומרים, להיות בפחד זה מצב טבעי. לא, זה לא מצב טבעי. זה מצב של בורות. להיות בתגובה זה מצב טבעי. אני חייב להיות במתח בשביל שיקרו דברים. אני חייב לקחת פעולות בשביל שיהיו התרחשויות. לא. זה לא המצב הטבעי. המצב הטבעי זה מנוחה, ובתוך המנוחה, אם יש תנועה, יש תנועה. ואם אין תנועה, אין תנועה. ובמצב הטבעי שום דבר לא באמת קורה. זה אומר שום דבר לא קרה, לא קורה ולא יקרה. זה המצב הטבעי. למי? לעצמכם, לא לתודעה. לתודעה היא שכחה את המצב הטבעי, היא לא יודעת את המצב הטבעי, והיא בעצם מחפשת את המצב הטבעי בעולם האמונות של עצמה. רק עולם האמונות של עצמה הוא מצב שהוא שאול, הוא מושאל מבחוץ, הוא לא מצב טבעי. הוא גם לא מצב, הוא לא מצב טבעי. שאלת. ומה שאני רוצה להגיד, ואני מרגישה קצת קרועה איתו. מה שראיתי אתמול, זה שכל מה שאני אומרת שהוא אני, הוא משהו שקורה מעצמו. כל מה שסיפרתי לעצמי שזה אני, זה משהו שקורה מעצמו. נכון. הרגל, זה הרגל. אני מתכוונת שהכל קורה מעצמו, זאת אומרת, המחשבה או ההתנהגות או כל מיני דברים שאמרתי, אני ניחסתי אותה לעצמי, אתמול הייתה לי ראייה שהאני הזה שאני אומרת שעושה את כל הדברים האלה, אני לא יודעת מה הוא האני הזה, אבל ההתנהלות הזאת של מי שחשבתי שאני היא משהו שמההתחלה ועד הסוף קורית מעצמה. ושהמקום הזה שאני חושבת, חשבתי שהוא השקט, הוא אמרת לי קודם, פה המילים נגמרות, אז אני הרגשתי שגם החוויה נגמרת, כי אין לי שום דרך לגעת, מי שאני חושב, סיפרתי לעצמי שזה אני, אין לי שום דרך לגעת בכלל בשקט הזה. זאת אומרת, מין תחושה כזאת של כמו במעגל סגור, שכל הדבר הזה שחשבתי שזה אני, זה כמו מעגל סגור, שאני לא, פתאום זה הרגשה מאוד, כאילו איך אני יוצאת מזה, אני אומרת בכלל מה זה אני הזה שאני מדברת עליו, אבל איך נוגעים בשקט, כי זה, הייתה לי בהירות כמה זה מעגל סגור, וכמה, לא משנה מה אני אעשה בתוכו, זה עדיין בתוך המעגל הסגור הזה, כן מדיטציה, לא מדיטציה, בתוך נכון. המעגל הסגור הזה, והאני הזה שסיפרתי שהוא אני, הוא לא שום דבר שהוא בשליטתי, הוא משהו שהוא קורה מעצמו פשוט. נכון. זה כמו לשאול, איך תיגעי בחלל? אנחנו לא יכולים לשמוע את החלל, אנחנו לא יכולים לחוש את החלל, אנחנו לא רואים את החלל, אנחנו לא מריחים את החלל ולא תואמים את החלל. איך ניגע בחלל? רק אם נסתכל, כל אובייקט נמצא בתוך החלל. זו אותה אנלוגיה. האובייקט באנלוגיה של התודעה זה המחשבה אני, והחלל זה השקט. פה הגוף זה כמו האני, המחשבה אני, והחלל זה השקט. הגוף לא יכול לתפוס את החלל בחמשת החושים. הוא לא יכול לדעת את החלל.
כי הוא רק, כי המחשבה חושבת, הנה זה חלל, נכון? זה לא הגוף. אז זה אותו דבר, רק מה, ברגע שהגוף יבין הוא לא החלל, הוא יפסיק להזדהות איתו כאילו הוא החלל. כשהמחשבה אני תבין שהיא לא השקט, והיא לא ממשית, היא תפסיק להזדהות עם המחשבות כאילו זה הדבר הממשי. כי המחשבה מחפשת את הממשות. רק בגלל דבר אחד, היא מחפשת להיעלם בתוכו. נכון? זה מה שהתודעה בעצם רוצה. להיעלם בתוך הממשות. היא מחפשת את האמת בשביל להתמוסס. למה התודעה נצמדת לרצון? כי אם היא הולכת לזיכרון, כשהיא נצמדת לרצון, והוא מתממש, מה קורה לרצון? נעלם. נח. אז למה היא נצמדת לרצון? היא רוצה שתהיה מנוחה. עד הרצון הבא. כן. הרצון לא יפסיק כל עוד זה יהיה כתוצאה ממשהו חיצוני. הרצון יפסיק כשנראה שהוא בכלל דמיוני, וזה שרוצה אותו זה לא מי שאני. ואז ככה הרצון הזה נעלם, ואז קורית מנוחה. ומה שנמצא זה אתה עצמך. זה בעצם כמו שני מימדים שלא נפגשים. שקט שהוא מוחלט, הוא בלי מערכת יחסים עם מחשבה. מחשבה שהיא לא השקט, שהיא יחסית. והיא בעצם לא יכולה לדעת את השקט. השקט לא מודע למחשבה, המחשבה לא יכולה לדעת את השקט, כל מה שהיא תדע זה עוד מחשבה אחרת. היא תדע משהו על מחשבה אחרת. ככל שנראה שהמחשבה, עכשיו מה קרה בעצם? המחשבה בכלל שכחה מקיום השקט. היא שכחה, כן? גם בהבנה שלה היא שכחה. והיא מדמיינת את עצמה כנפרדת מהשקט, והיא גם מזדהה עם המחשבות כאילו הם הדבר עצמו, הם השקט עצמו, הם הדבר הממשי. כל זה נדרש להתיר את האשליה הזאת בתודעה, בשבילה. וברגע שמתירים את האשליה הזאת, מה שקורה לה היא נחה. כשהיא נחה, השקט כבר נמצא, לכן אי אפשר להשיג אותה. זה מבהיר את זה? אפשר להגיד שהתודעה מכורה לשקט, כי היא כל הזמן רוצה להשיג אותה. בעצם כן. שוק מכורה, ג'נקי. היא, הוא, או זה הכמיהה הכי גדולה שלה. זה הכמיהה הכי גדולה שלה, זה בעצם היא עושה הכל בשביל לחוות עושר, והיא מקטלגת את זה שאי אפשר לקטלג בכל מיני צורות. מה זה אומר? היא תתאר עושר במלא וריאציות, היא תתאר שלמות במלא וריאציות, היא תתאר מלאות במלא וריאציות, היא תתאר מה יגרום לה להשלים את עצמה במלא וריאציות, בסמלים ואמונות, נכון? אם יהיה לי בן זוג, אני אהיה מאושר, אני ארגיש את השלמות, יהיה לי גם את החצי השני. כן, אני מחפשת עוד חצי להרגיש עליה. אם יהיה לי משהו, אני אממש את עצמי. אם אני יטפס על ההימלאיה, אני ארגיש עושר כשאני אהיה למעלה. לא, לא משנה זה. על ידי הישגים, השלמות, תנועה לעתיד. שהיא בעצם החוצה. רק מכיוון שהשקט הוא בלתי ניתן לתיאור, אין לו שום תכונה. אז שום דבר שהיא תשלים ותדמיין שזה זה, זה לא יהיה זה. שלא היינו יודעים את השפה,
המחשבה הייתה יותר תמונות, או היא הייתה משהו אחר. זה היה מקט, זה היה גורם לקווים האלה לא להתפצל בצורה כזאת. כי יש לה שפה כבר. איך שהיא מתחילה לנוע זה שפה. התנועה עצמה היא שפה. של חמשת היסודות, של הכל, זה כבר שפה, זה תנועה. זאת אומרת, גם לא היינו יודעים לדבר, זה היה קורה. כן, זה כבר תנועה, רק מה שהיה יכול להיות, דיבור מילולי הוא כבר גשמי. אז זה היה יותר מכונס ויותר במופשר. התודעה הרי יוצרת ואת כל מה שנראה גשמי הוא גם במופשט. מה שנראה לנו גשמי הוא גם במופשט, כי מי תופס את הגשמי? המופשט. זה כיום שאלתי את עצמי, מעניין לשאול בן אדם שנולד עיוור ומעולם לא ראה מראות, אם התודעה שלו חושבת אחרת על החפצים של העולם. כן, רק הוא מזוהה עם המחשבות בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. זה גם חפץ לכל דבר. כי הוא רק לא תופס עם חוש אחד את החפץ, הוא מזוהה עם החפץ, איפה? צורה מסוימת. במחשבות. הזדהות היא רק במחשבות, היא לא כתוצאה מהחושים, אל תתבלבלו. אם לא היו לו חמישה חושים, לא היה לו גוף פיזי, לא היה נולד. לא היה נולד, ואז הוא היה יכול להזדהות עם המחשבות בגוף מופשט. זה בחלום גם התודעה עושה. היא לא צריכה גוף פיזי. הזדהות היא רק בעולם המחשבות. היא לא בעולם הגשמי. אני לא מזוהה עם שום חפץ, ואני לא נצמד לשום חפץ. הכל זה הזדהות עם מחשבה, והכל ההצמדות היא במחשבה. נכון? וזה שאמרת שהתודעה, מה שמניע אותה זה הרצון לשקט. ומה שהתודעה עושה היא מלבישה שמות וצורות על... זאת אומרת, היא עשתה מהשקט חפץ ועכשיו היא מחפשת להשיג את השקט. נכון, דרך החפצים שלה. אז איך קורה שבאמת, אז הרצון של התודעה הוא להשיג את החפץ שהיא קוראת בשקט, או שבאמת הרצון הוא להיעלם, כי היא לא באמת יכולה לחוות שלה? הרצון הוא בעצם להשתחרר, רק הרצון לשקט גורם לה הרבה רעש, תגובתיות. אז בעצם זה... כשהתודעה מחפיצה את השקט, בעצם היא נשארת קבועה, כמו שציין קודם, בעצם קשה לה להתמכר לראות את הפגמים. נכון. כאילו היא לא תרצה. היא הרצון, איך אומר, כמו ג'אנקי של ה... כאילו אני רואה יותר ברור את המכשול עכשיו. אני רוצה את השקט, התודעה שלי רוצה להשיג שקט והיא לא יכולה, באותו רגע הפכתי את זה לחפץ. אז כל מה שנשאר זה בעצם רק להתיר את הפגמים, כלומר לראות שהמחשבות הן לא אמיתיות ולקוות לטוב. בעצם התודעה מסירה את הרעיון, התודעה מסירה את הרעיון בעצם שהשקט הוא חפץ. זה גם תהליך, היא רואה שאין עושר בחפצים של העולם, מה זה אומר? היא רואה את הפגמים של ה... אם אין עושר בחפצים של העולם, זה אומר היא מפסיקה להיצמד, לנוע לחפצים בשביל למצוא את העושר. זה מה שהיא עושה בעצם. רק היא עושה מהעושר חפץ, מהשקט עושה חפץ. בסדר, ברגע שהיא מבינה שהחפץ הוא חפץ, שם וצורה, והעושר הוא לא שם ולא צורה, אז היא מפסיקה לעשות את זה, מפסיקה ל-objectify. אז התודעה בעצם באיזשהו מקום רואה שהשקט הוא לא...
יש מקום שהיא רואה את זה, או שהיא פשוט נעלמת לתוך השקט וההפניה שלה? היא מבינה שזה לא. וכשהיא נעלמת, אז יש את החוויה של השקט. ואז כשהיא יוצאת, יש זיהוי, היא מתחילה לזהות את החלק שהוא חסר מנוחה בתוכה. את החלק שהוא חסר מנוחה בתוכה, שזה האגו. נכון? כי הוא מזוהה כחפץ. תודעה שחוקרת את עצמה היא לא חסרת מנוחה. תודעה שמזוהה עם המחשבות היא חסרת מנוחה. אתם שמים לב להבדל? כשהתודעה עושה עבודה, השקט יותר זוהר ומתגלה. היא עושה עבודה, אז אין הצמדות. כשהיא עושה עבודה, אין הצמדות. כן, אבל קודם דיברנו על האשליה שתודעה חדשה והיא לא עושה את העבודה, אז זה נראה כמו מיראז'. אז זה ככה. זה נראה כאילו אני דמיינת שאני עושה עבודה. נכון, היא נעה פשוט מהר. זה כמו להתבונן בתחושה ולרגע בורחים. אז זה נעה פשוט מאוד מהר. או חוקרים את המחשבה ופתאום חולמים, או בתודעה ברחה מהחקירה ומחזירים אותה. היא פשוט, כשהיא חלשה, היא בורחת יותר מהר. זה הכל. היא לא ממושמעת. התודעה חזקה. מעוגנת, היא לא בורחת. אבל היא עדיין לא מודעות. נכון. אבל היא בדרך? היא יותר גבוהה. היא יותר מכונסת, זה לא שהיא בדרך. כן. היא יותר פנימה, כי המחשבה אני שמזוהה עם הגוף, היא תמיד החוצה. פה יותר פנימה, והדרך היחידה החוצה היא פנימה. נכון, אין דרך אחרת. זה אומר, אם אנחנו מדברים על בדרך חזרה, זה רק יותר מכונס, יותר החוצה, פחות מכונס. זה הכל, זה ההבדל. זה הצמצום שלה, החדות שלה, כמה חדה היא ומצומצמת, פנימה. ככל שהיא יוצאת החוצה, היא יותר מתרחבת והיא מתקהה. כי יש יותר מחשבות, יותר רצונות, יותר תגובתיות, היא יותר קופצנית. זה מה שמדברים בעצם צמצום. חד, זה אומר התכנסות. כי יציאה, תראו, ברגע שעוברת מחשבה אחת שאתם רוצים משהו, וזה מתחיל לעניין אתכם, אתם תראו כמה מחשבות נוצרות כתוצאה מתהוות. ממש, במהירות, מהירות הבזק. ואז כשיש מלא מחשבות ומתעסקים עליהם, מתחילים להיות בתגובה אליהם, או זה הכל מחשבות סביב אובייקטים של העולם. הן יותר דחוסות. מי? המחשבות של האובייקטים של העולם הן יותר דחוסות. עכשיו תני לי מחשבה של האובייקטים של העולם שהיא חיובית. למשל, להתנדב, למען, להתנדב לעשות משהו שהוא טוב רעיון גדול. מצוין. זה יזכך את התודעה, אי אפשר להשתחרר. תקשיבו להקלטות לרבקה, הוא בהתחלה כבר אומר, הוא אומר ממש ש work cannot lead to to realization of the self, רק purification of the mind. הוא כבר עונה על כל השאלות האלה. זה בסדר.
אז נחזור למחשבות אובייקטיביות שהן חיוביות, כמו יום יפה היום. אני מתייחסת למציאות כמו שהיא, ונהנת ממנה. ברגע שאמרת יום יפה היום, לא התייחס למציאות יותר, התייחס למחשבה שקטלגה את היום, נכון? אז עכשיו התייחס, אז את נהנית שהיום יום יפה, ואז מזג אוויר משתנה, ואז התייחס לקטלוג, נתת לו משמעות, ואז זה יהיה יום מכוער היום, או יום סגרי היום. ואת זה אני לא אוהב. תראו, זה המחשבות כשנותנים להם משמעות. זה גם מאוד אישי. ישר זה תגובתי. בעיני היום הזה הוא סיוט. אני לא מושא את השמש בכלל. לא משנה, כל אחד. כן. זה היה צורך. אז איך אפשר לחפוץ את המציאות, אם אי אפשר אפילו להגיד היום את... לא שאי אפשר, רק תראו מה קורה כשאתם אומרים את זה. זה כמו אתם מסתכלים על השקיעה ואתם אומרים, וואו, איזה שקיעה מדהימה. על מה הסתכלתם באותו רגע? העיניים רואות, רק על מה התשומת לב אצלכם הייתה? על השמש, שמתקרבת לים. לא, כשאת חושבת, וואו, איזה שקיעה מדהימה, זזת מההתבוננות בשקיעה, ואת כבר התבוננת במחשבות שיש לך. זה אומר, את לא נוכחת, זה כמו להיות, אני הולך עם משקפי שמש, והן צהובות, ואני רואה את העולם, ואני אומר, וואו, איזה משקפיים מדהימות יש לי. ואני מתעסק כל הזמן במשקפי שמש הצהובות, ואני מבסוט, רק אני לא רואה כלום. אני רק עסוק במשקפי שמש. זה קורה גם בעולם כשאנשים עסוקים במכשירים שהם נכנסים לכל מיני